מה אתה עושה? אתה מאכיל את החיות? גם את התנין אתה מאכיל? כן. איזה יופי, כולם עכשיו יהיו שבעים, גם התנין. גרד הראש. אבל שושו, אז תחפוש את זה, לא שאתה צריך להאכיל אותם עכשיו. רגע. חכה. לא אפשר אוכל כזה? אז תאכיל אותם ואז אני אצלם אותך עם כל הזוועה הזאת. רק לדוב. רק הדוב? כן. רק